רשום אליי לערוץ. איזה ערוץ? יוטיוב. 10 שקל הזה שלך. אני אגיד לך מה לכתוב. נתן צבויה. נתן סוריה? כן. סוריה? סוריה, כן. בוא נצא דקה. בוא נראה אם הגבר הזה רשום לערוץ. איי, אבל תירשם. מה? אבל מה אתה רוצה? הלב שלי. אבל מה אתה רוצה להגיד? נתן סוריה מספר 1. לא, אבל מה אתה רוצה להגיד? למרות שלא, אתה לא רשום לערוץ. מה אתה רוצה להגיד? שאני מצטער על זה ושאתה ילד הכי גבר בערוץ. שתרשום לערוץ. ושנרשמתי לערוץ שלו עכשיו וכולם לעקוב אחריו. אילי אחי, אם אתה מראה לי שאתה רשום אליי לערוץ, אילי אחי, אם אתה מראה לי שאתה רשום אליי לערוץ, רשום חיים שלי, רשום. 10 שקל הזה שלך. רשום. יאללה אילי, טוב. תודה חיים שלי. אח שלי יקר, יש לך בטלפון? גדול? אם אתה מראה לי שאתה רשום אליי לערוץ, 10 שקל האלה שלך מתנה. אני אגיד לך מה לכתוב, נתן צבויה. מה קרה? בטיקטוק, ביוטיוב. ביוטיוב. הגבר מה אומר? וואלה, מה איתך? איי, אבל תירשם. אתה יכול להירשם? פה? כן. אבל חברים, מה אתם רוצים? אבל מה אתה רוצה להגיד לצופים? למרות שלא מספר אחד נרשמת לערוץ בעולם. ונרשמת. תירשמו לערוץ. סליחה שאני אעצור אותך ככה, אבל אם אתה מראה לי שאתה רשום לערוץ ביוטיוב, המטבע הכסף הזה שלך. תעשה מה שאתה רוצה, תשמור את המטבע אצלך. אוקיי, חברים, זה בן אדם. תעשה מה שאתה יש לך רוצה, ביוטיוב? 10 שקל שלך. אתה ילד מצחיק. כן, חברים, יאללה בוא נראה אם הבן אדם הזה רשום אליי